אוקיי, מה המצב אנשים? כאן סאט לבראבר, והיום אני אראה לכם איך להיכנס למוד שנקרא קומנדר בבטלפילד 4. לכל אלה שהם משחקים בבטלפילד 4 וביקשו ממני להראות איך להיכנס לקומנדר, שכל הזמן יש סטיל שהורג אותך ואתה לא יודע מי זה, איך לעשות את זה, אז עכשיו אני אראה לכם איך לעשות את זה. דבר ראשון, אנחנו נכנסים ל-battlelog.com/bf4. אני כבר בשחקן שלי, כפי שאתם רואים קוראים לי סאט לבראבר, אתם יכולים להוסיף אותי, אני רמה 61. אז אוקיי, קודם כל אנחנו שמים את העכבר על מולטיפלייר, לא לוחצים, אנחנו הולכים לסרבר בראוזר. עכשיו יש כאן מין חץ קטן, אתם לוחצים עליו. אני רוצה, עכשיו אתם מוכרים כאן את המפה, לי יש פשוט שיינה רייזינג ויש עוד כל מיני, כאילו יש גם סקונדס, נאבל סטרייק, דרגונס, טיף. אוקיי, אז אני רוצה במפה הרגילה של הבטא, אני אקח את סינגוף שנחי כי אני מת על המפה הזו, אני מבטל את שיינה רייזינג שזה לא יביא לי דברים אחרים, ופשוט עושים חיפוש. אוקיי, כאן זה יותר מדי מלא. אוקיי, אז זה סרבר טוב, לפי מה שאני רואה זה נורמל, קונגרס לארג'. אוקיי, אז כל הזמן אתם לחצתם על ג'וינט סרבר כדי להיכנס לסרבר ולשחק, אז אתם פשוט לוחצים, מתחת לזה יש קומנדר, אבל יש סרברים שזה לא קומנדר, שזה רק זה, שאת זה אני עדיין לא בדקתי, וגם יש סרברים שזה רק ג'וין. נגיד כאן, רגע, הנה כאן זה רק ג'וין סרבר, כאן זה קומנדר, רגע, הנה כאן זה רק קומנדר גם, יכול להיות. אז אתם פשוט באים, לוחצים על ג'וין, על קומנדר, אני פשוט במחשב של סאט לגיימר, אז עכשיו זה הראה לי שאין לי את זה כאן, את הבטלפילד, כי אני רציתי להראות לכם לפי התוכנה שלו. אז אתם לוחצים על קומנדר, עכשיו ג'וינט סרבר, וזה יגיד לי אתה צריך את זה, אבל לכם זה ייכנס, אל תלעגו, וכן, נתראה במשחק. אוקיי, אנשים, אנחנו עכשיו נכנסנו למוד של הקומנדר בבטלפילד 4. כפי שאתם רואים, אני יכול לראות את כל המפה מלמעלה, ואם אני מתקדם הרבה עם הגלגלת, אני יכול לראות הכל בתת ממד. ואני זז ככה עם העכבר, אני פשוט תופס את העכבר וגורר. ואני יכול לראות את כולם. מה שאתם רואים בצד ימין למעלה, כאן זה כל הסקואדים שיש, ואני יכול לראות את כולם, את כל הסקואדים, את A, B, C, D וגם E, וכל מי שאני יכול לראות אותו, נגיד אותו, אז הוא המנהל של סקואד B, כי אני יכול לראות אותו. אני יכול לראות אותו, אני יכול גם לשים לו כל מיני דברים. אני יכול להגיד לו, אני יכול לשים לו כל מיני דברים ממש. כאן אלה, זה קודם כל בוא נסביר איך משתמשים בקומנדר ומה עושים איתו בכלל. כל מה ש... כל הבסיסים שאנחנו כובשים, נגיד B, C, D ו... ומה זה? זה G? נראה לי זה G, לא יכול לראות. אז כל מה שאנחנו תופסים זה אני יכול להשתמש בו. נגיד אם אנחנו תופסים את D אז אני יכול לשלוח טיל, טיל לא משנה איפה כאן, אפילו נכון ליד הבסיס שלהם, כאילו שלא יוצא מהגבולות. אם אנחנו כובשים את D אני יכול ללחוץ לחסן ימני של העכבר לאיפה שאני רוצה לשלוח את הטיל. נגיד אם אני רוצה לשלוח את הטיל ל-D ובמובן שהוא שלי, אז אני לוחץ לחסן ימני ואני פשוט מגיע לטיל, אבל הטיל אמור להיות לי בצבע כחול כזה, אם אני יכול. וכל פעם שאני משתמש במשהו, נגיד C, מה שאני עושה ב-C זה סורק את כל המפה וזה מראה לקבוצה שלי אנשים שהם לא ראו, נגיד בלי שהם הצליחו לסמן. ויש אותו דבר של E שזה רק לרכבים, אז אם אני עושה על של האנשים רואים שזה סורק, אופה משתלטים על D. אם אני אצליח להשתלט אז אני אשים את זה וזה מגלה את כל האנשים. נגיד את זה לא ראינו, את זה לא ראינו, את זה לא ראינו, את זה
אני אראה מה עוד זה גלה. כן, זה גילה פחות או יותר. וכשזה נגמר, אז אני יכול להפעיל לזה עוד פעם, לדוגמה. Order Squad. Order Squad זה, נגיד, אם אני מגיע לראש סקואד אחד, אני מסתכל עליו, אני יכול לראות מה שהוא רואה. כי יש לו מצלמה מעל הראש, לכל ראש סקואד יש מצלמה מעל הראש, מי שלא ידע. אני יכול לשלוח אותו, לתקוף. הוא יכול לעשות את זה, הוא יכול לא לעשות את זה. אז רגע, אני אמצא אחד שחי, לפני שהוא ימות. ו-Order Squad. ועכשיו הוא מת, הרגו אותו עם סכין, זה בסה. טוב, קיצר, זה שולח להם הוראה לבוא לכאן, אם הם רוצים. אוקיי. מי שמשחק בבטלפילד 4 בדרך כלל, הוא שם לב שיש מין מזלת כזה מעל האוויר, כאילו באוויר, שמסתכל עליך והכל, אם אתה במטוס, אתה יכול לראות אותו. אז אם אני עושה את זה, כאילו, הקומנדר מראה את זה. וזה עוזר לקומנדר לראות יותר טוב ממבט מלמעלה. הוא רואה את זה יותר טוב. אם אני לוחץ על זה, אז הוא רואה את זה יותר טוב. אוקיי, EMP זה דבר, כאילו זה משבש לאויבים, לקבוצה האויבת, את כל הדברים של הרדאר. נגיד הם לא יכולים לראות, אם מישהו מסמן להם, אז הם לא יכולים לראות את זה. אם מישהו מסמן להם אויב, אז כאילו מישהו מסמן לו אויב, השני לא יכול לראות את זה. אז אם אני עושה את זה, רואים שזה עשה סימן כזה של עיגול עם קווים. אם יהיה אותו דבר עיגול עם קווים, אבל עיגול אדום קודם כל זה מזלט שלהם. עיגול אדום רגיל, כמו שאני עושה עכשיו את זה, עיגול כזה, עיגול של מזלט אדום, זה של הקבוצה של היריבה. לא, אני לא יכול לראות את הבומבר, אני לא יודע למה, אבל אני יכול לראות כל מה שרוס סקוואד רואה. הנה, זה כאילו מה שהוא רואה והוא התרסק עכשיו וזה בסה. לא נורא. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו את הסורק של הרכבים. הסורק של הרכבים הוא מגיע מלמטה ועובר ללמעלה, הסורק של החיילים מגיע משמאל לימין. אז בואו נראה את זה. הנה הוא סורק את כל הרכבים שיש במפה שאנחנו לא ראינו, או שזה רק מוחק, לא יודע. טוב, קיצר זה מגלה את זה. מה עוד? אוקיי, אז זה אני לא כל כך בטוח, נראה לי זה אמור להתריע את הסקוואד, כאילו להגיד לסקוואד למקום שהם בו שעומד להיות טיל, כי כל הזמן שראיתי את זה במפה והייתי ליד זה ליד השעון הזה, זה הראה לי מין שעון כזה אדום ומפחיד, כאילו עומדת להתפוצץ פצצה. אז נראה לי זה מטריע את הסקוואד שאני איתו, שכאילו שאני מסתכל עליו, נגיד אני מסתכל עליו ואני מטריע לו ככה, אז נראה לי זה מטריע לו שעומד ליפול שם טיל או משהו. אני עדיין לא בטוח, גם את זה אני עדיין לא בטוח, אני לא בטוח מה הוא עושה. אם אני רק אגביר את הקול של המשחק, אז אתם תוכלו לשמוע את ה... כאילו יש מישהו שמדברת, בינתיים אני אשתק את הקול של המשחק כדי שישמעו אותי יותר טוב. מה עוד? טוב, כן, זה בעיקרון הקומנדר, אבל יש בעיה בקומנדר שעל זה הם לא חשבו בבטלפילד 4, כנראה יהיה זה בבטלפילד 5, עומד לצאת עוד כמה חודשים לפי מה שהבנתי מילדים, שהקומנדר לא יכול להיות שחקן, הוא יכול להיות רק במפה הזו, אין לו בסיס שהוא יכול להיות בו, הוא לא יכול להיכנס נגיד ל-US. אתם רואים, הוא רק יכול לשים בזה בסיסים, הוא לא יכול להיכנס לשום מקום, הוא לא יכול להגיע אליו, לא יכול כלום. אני יכול גם לראות, לפעמים אני יכול לראות גם מה שהרכבים אויבים רואים, נגיד אני רואה מה שעכשיו הוא רואה או שלא. זה לא הוא. אבל אני יכול כאילו לשבש לו דברים. רואים, אני מגיע אליו, נגיד לא עשיתי, מה עשיתי לו עכשיו? אני יכול גם להצניח. אתם מכירים את זה שבמפה של סיגוף שנחאי,
שכל הזמן שולחים לכם חביות כאלה של הספקה, וגם כאן שלח לי חבילת הספקה. התלת מימד נראה יותר טוב, אני יכול לראות הכל בתלת מימד. שלחתי חבילת הספקה כאן, ואותו דבר אני יכול לשלוח גם טרקטורון, שזה גם דבר שעושים את זה לרוב בסינקוף שנחאי, שמצניחים טרקטורון על גג של הבניין, ואז לפני שהבניין מתמוטט, אז אתה קופץ עם הטרקטורון, זה אחד המגיבים. עשיתי את זה פעם, אני רוצה שהם ישתלטו על די, כדי שאני אראה לכם איך לשים את הטיל. אני לא יכול לעבור, זה. כן, זה בעיקרון הפלאגין הזה, או כאילו אני קורא לזה פלאגין כי אני רגיל ממיינקראפט. המוד הזה, נגיד, לדוגמה, זה מוד די מגניב, שאתה יכול לראות הכל מלמעלה בתלת מימד, ולשבש מערכות של מסוקים וכל מיני. נגיד אני יכול לשים עליו שהסקוואדים יתקפו רק אותו, נגיד אם הוא, שמתי אותו הילד ואליו טארגט, שזה אם הורגים אותו אז הוא מקבל פי 2 נקודות או משהו, לא יודע, הוא מקבל בונוס כזה, אבל אין לי כאן אפשרות לשים עוד פעם על משהו הילד ואליו טארגט. כן, טוב אנשים, עד פה הסרטון שלי, מקווה שנהנתם, תעשו את הסרטון, ירשמו כסאבסקרייב ואני אראה אתכם בסרטון הבא. Yeah, bye.